רק שאני יודע איפה אנחנו אוחזים. כן, יש פה 17 מקורות, מישהו רוצה להגיד לאן אני הגיע? 9? יש מישהו יותר? 12, 14, משהו? כמה? 11. טוב, בסדר, אז... השיעור מתחלק לשני חלקים, יש את החלק הראשון היום, את החלק השני מחר. אני רוצה להגיד לכם שאני ממש מתרגש לקראת השיעור הזה. זה מה זה? ווליום נראה לי לא פרופורציונלי, אליה. ווליום לא פרופורציונלי, אני מרגיש כמו בהופעה בקיסריה. ממש מבחינת לידה, זה שיעור חדש. אני מרגיש שהוא חשוב גם בדרכי הלימוד בעיון, גם בניתוח הסברות וגם בסופו של דבר בהבנת המושגים של בעזרת השם של פסח. בסוף ליל הסדר הוא מתחיל מלמטה עד למעלה, כשעל פניו הצפון, האפיקומן, הוא אחד משיאי ליל הסדר בסופו של דבר, ומתברר שלא בטוח שעד היום הבנו אותו עד הסוף כמו שצריך. מנסה היום ומחר, בעיקר מחר, מחר זה כאילו ההסברה היותר מעמיקה של הדברים, אבל היום אנחנו גם כן צריכים לעמוד על כמה נקודות. אז ראשית, הסוגיה הזאת של האפיקומן, של אכילת האפיקומן, בפני עצמה, קודם שמדברים על אין מפטירים אחר הפסח אפיקומן, דורשת בירור ולימוד על הנקודה של עצם אכילת האפיקומן. אז בואו נתחיל רגע בגמרא. הגמרא בדף קי"ט עמוד ב' מביאה את המשנה, אין מפטירין אחר הפסח אפיקומן. שואלת הגמרא, מהי אפיקומן? ואז יש פה דיון שאותו אתם ראיתם, כולם עברו עליו. אבל אני רוצה קודם כל ללמוד ביחד איתכם את השאלה הבסיסית, למה בעצם אוכלים מצת אפיקומן? ופה מצאנו מחלוקת יסודית בראשונים, מחלוקת מאוד עקרונית, שיש לה נפקמינות הלכה למעשה. המחלוקת היא קשורה לשאלה, או לשתי הסברות, אחת שיטת רש"י והרשב"ם, מול שיטת הראש, ולזה יש הרבה נפקמינות, כי זו שאלה אם זה דאורייתא או דרבנן, ולכן יש בזה הרבה הרבה דיונים. אז בואו נראה ביחד. אומר רש"י, כן, בדף קי"ט עמוד ב', אין לכם את זה, אני חושב, אומר רש"י, אין מפטירין אחר מצה אפיקומן, שצריך לאכול מצה בגמר הסעודה, זכר למצה הנאכלת עם הפסח. וזוהי המצה הבצועה שאנו אוכלים באחרונה לשם חובת מצה, אותה שלאחר האכילה. אומר רש"י מפורש שיש חיוב לאכול מצה בסיום הסעודה, זכר לאותה מצה שאכלנו יחד עם הקורבן פסח בליל הסדר כשיש קורבן פסח. וזה מצת חובה. זאת אומרת, זה דין וחובה מן התורה לאכול את המצה הזאת. למה אז אנחנו מברכים על אכילת מצה, על המצה בתחילת הסעודה? אם זאת מצת החובה, בסדר, תבינו. מה שעומד לפני הראשונים בשאלה זה, אנחנו מתחילים את שולחן עורך, מתחילים ברחצה ומוציא מצה, אוכלים מצה, אוכלים אפילו שתי כזיתות. למה אנחנו אוכלים את זה? מה המטרה? אומר רש"י, מצת החובה של הלילה, וזה מהפכה בהלכה. כל אחד מאיתנו, מה הוא מרגיש בדרך כלל, עד היום בליל הסדר? מתי המצה המרגשת? מתי המצת החובה? מתי המצה שמהדרים בה? מתי המצה שאנחנו מרגישים שאנחנו עושים את ידי חובתנו? המצה הראשונה, נכון? על אכילת מצה, והמוציא לחם, שתי ברכות, ואוכלים בהסיבה. האפיקומן, מצד האמת, איך אנחנו מרגישים עם האכילת האפיקומן הזאת? למי יש כוח, למי יש זמן, למי יש חשק? נו, יאללה, בסדר. ואתה אומר, יאללה, אם הייתי זוכר שאני צריך לאכול עוד כזית מצה, אולי הייתי מוריד איזה רבע עוף שישאר לי מקום בבטן. זה המצה שאנחנו פחות מתייחסים אליה. אומר רש"י, התבלבלת. המצה החשובה, מצת החובה, זאת מצת האפיקומן. אז אם מלא רש"י צריך להסביר, אז למה על אכילת מצה
אני מברך בהתחלה, מילא, מוציא לחי מן הארץ, אני מבין, צריך לברך, אי אפשר לאכול בלי ברכה. אבל על אכילת מצה, אומר רש"י, הייתי צריך לברך על אכילת האפיקומן. אז אומר רש"י, ועל כורחנו אנו מברכים על אכילת מצה בראשונה. אף על פי שאינה באה לשם חובה. המצה הראשונה, אתם יודעים, זה מהפכה, אתם עומדים בליל הסדר. לפי רש"י, המצה הראשונה זה בשביל לפתוח את האוכל, מדין יום טוב, כמו בשבת. באמת היית צריך לברך על אכילת מצה, על המצה בסוף הסדר. על כורחך אתה מברך בהתחלה, למה? כדי אמר רב חסדא לעיל, גבי מרור, דלאחר שמנה קרסו ממנו, היה חוזר ומברך עליו. הכנה מגבי מצה, אילקח תרווה, מברך ברישה. זאת לא שייך שאתה תאכל, תתחיל לאכול מצות, תטחן מצה, בסדר? כזית ראשון, אחר כך יש לך כורך עוד כזית, אחר כך עם הסלטים אתה אוכל עוד מצה, אחר כך עם הדגים עוד מצה. אחרי שאכלת 2, 4, 5, 6 מצות, בסוף, בסוף, בסוף אתה לוקח על אכילת מצה. נו, מה אתה עושה? צחוק, מה עשית? מה אכלת? קרקרים? אז אומר רש"י, למרות שבעיקרון אני צריך לברך על אכילת מצה במצת האפיקומן, אין ברירה. אני אוכל ככה במצות, נברך לפני. כך אומר רש"י והרשב"ם. גם הרשב"ם במקום. לעומת זאת, דעת הראש, הראש בפסחים, כמובן בפרק עשירי, באות למדלד, אומר הראש, אות למד דלת, כן. פרק עשירי, אות למד דלת. מתנית אינו נפטירים אחר בטח אפיקומן וכו' וכו'. אמר שמואל נפטירים אחר מצה אפיקומן, פירוש בן צריך לאכול מצה בגמר הסעודה, זכר למצה הנאכלת עם הפסח בקריחה, וזו היא מצה בסועד שאנחנו אוכלים באחרונה שם חובה. כן, זה רש"י והרשב"ם. הוא מביא את דבריהם. ועליהן היה ראוי לברך על אכילת מצה, שקוראים לה קוסמוק וכו'. ואז הוא אומר, תמהני. הוא מקשה קושיות, ולכן נראה לו, אילכך נראה לי דאותה מצה אינה לשם חובה, אלא אוכלים אותה זכר לפסח שהנך על הסוף באחרונה. ולפי שהוא זכר לפסח, יש ליתן לדין הפסח שלא לאכול אחריה. אומר הראש, אומר פה שתי חידושים מופלגים. קודם כל, הוא מתנגד לדעת רש"י והרשב"א מכל מיני קושיות, ואז הוא אומר שני דברים. קודם כל, זה לא, המצה הזאת היא לא חובה. המצה הזאת היא לא חובה, היא לא מצאת חובה, אלא היא זכר למה? זכר לקורבן פסח. מה אמר רש"י? שזה זכר למצה שנאכלה עם הקורבן. הראש אומר בכלל, זה לא זכר למצה, זה זכר לקורבן עצמו. אין לך קורבן, אתה אוכל זכר לקורבן. זכר לקורבן זה ודאי לא דאורייתא, זה ודאי דרבנן. ולכן הוא אומר, כיוון שזה זכר לקורבן, אז הוא מסביר למה כתוב שאין מפטירים אחר פסח אפי קורבן. כמו שהיה איסור לאכול אחרי קורבן פסח איזה אוכל, אז בגלל שזה זכר לקורבן, מנוהגים איתו כמו הקורבן, שמה? שלא אוכלים אחריו. עוד פעם, זה לא דאורייתא, זה לא חובה, זה זכר לקורבן ולא למצה. ולכן הוא אומר, זה הסיבה שגם אוסרים לאכול אחרי זה. כי זה כמו שזה זכר, כל הטעמים שלמדתם, מה שהספקתם ומה שעוד לא ראיתם, שאומר הראש, מה פתאום? כל הטעמים האלה לא רלוונטיים. הסיבה היחידה שאחרי מצת האפיקומן אנחנו לא אוכלים ולא שותים שום דבר, זה כיוון שאני רוצה להזכיר לעצמי שזה זכר לקורבן. אז כמו שבקורבן היה אסור לאכול אחריו, אז גם במצה הזאת אסור לאכול אחריה. אתם מבינים שזה מאוד מפורר ומחליש את התוקף של הדבר. אבל זאת דעת הראש. אז יש פה מחלוקת מאוד גדולה בין הראשונים, ויש לזה הרבה נפקא מינה להלכה. לדוגמה, האם מותר לדבר בין ברכת על אכילת מצה שאמרנו בתחילת הסדר, לבין אכילת האפיקומן? לפי הראש והרשב"ם, שכל המצה, מצת החובה היא מה? מצת האפיקומן, ובעצם אני אמור לברך על אכילת מצה, על המצה הזאת.
ובלית ברירה אני מברך בהתחלת הסדר, יוצא, וככה מביאים בהלכה חלק מהפוסקים, שצריך שלא להפסיק בדיבור שהוא לא מענייני פסח עד אחרי האפיקומן. אתם מבינים? אתה יושב בסעודה, אתה... חוץ מ... בשפת האילמים של הדתיים, עם שפת הסימנים, תביא מלח, תביא סכין, תבואי לשבת, כמו שעושים כל שבת, יוצא שאם אתה מברך על אכילת מצה בהתחלה, והיא צריכה לחול על האפיקומן, אתה אסור לך להפסיק. ואכן יש כאלה דעות ש... דעה יותר מקילה באמת, שהיא לא לוקחת את זה עד לפה, זה מופיע בשער הציון, בסימן תף עין זין, בהלכות פסח, בסימן קטן ד' כמדומני, תכף נראה. שמידה, כן, מה? זה סימן קטן ד'. שמידת רש"י והרשב"א, משמע לאפיקומן, יוצאים עצם המצווה דאכילת מצה, אלא שתקנו לברך בתחילת הסעודה, וצריך באמת לכוון בברכה לפתור גם האפיקומן. זאת אומרת, כשאתה מברך על אכילת מצה, לא אומר לך אל תדבר עד אז, זה מוגזם. אבל כשאתה מברך על אכילת מצה, תזכור על איזה מצה אתה מדבר. לכל הפחות לכוון גם על זה. אם לא רק על זה, אז גם על זה, על האפיקומן. ויש בזה נפקמינות נוספות. לדוגמה, אם אדם אכל מצה, מצת אפיקומן, לא בעשיבה. תחשבו לעצמכם, עברתם את זה, אתם עייפים כבר, שבעים, אתם רק מדמיינים איך חוטפת אתכם השינה. ואז, אפיקומן, ואתה אוכל כזית, פתאום אומר חבר שלך, לא בעשיבה. עכשיו, אם אתה עוד ספרדי שפוסק כמו הרב עובדיה, ואתה צריך לאכול מצה שלמה, מה עכשיו יהיה? צריך לאכול או לא צריך לאכול? זו השאלה. אם אני אומר כמו רש"י והרשב"ם שזאת מצת המצווה, זה החיוב, והחיוב זה לאכול בעשיבה, אין מה לעשות חביבי. תאכל עוד מצה, בעשיבה, עדיף תזכור. אבל ודאי לדעת הראש לא צריך לחזור ולאכול. כי זה לא מצת חובה, זה לא מצת מצווה, זה לא... זה ככה יוצא... שיוצא לדעת הראש לכולה. עכשיו אני אראה לכם איך יוצא לדעת הראש לחומרה. רש"י והרשב"ם אמרו שהמצה הזאת היא זכר למצה שנאכלה עם הקורבן. לדעת הראש זה מצה שמה? שהיא זכר? ואת הקורבן איך צריך לאכול? היא מצה. אז איפה המצה הזאת? אז אומרים הפוסקים, לכן ראוי לאכול שתי כזיתות. לפי הראש יוצא לכולה, שאם לא הסבתי אני יכול לא לחזור ולאכול. אבל לחומרה, שאם לזכר לקורבן, אז צריך גם מצה לאכול איתה. אז צריך לו שתי כזיתות. כן. עד כדי כך לא החמירו. לא כתבו פוסקים. אתה רוצה תוסיף גם את המורה? אין בעיה, אבל לא כתבו. אני אגיד לך למה, כי אין לזה צורה, מה דמי, מצה היא מצה, גם ככה זה הרבה דמיון. שזה המצה של הזה, של המצה של הקורבן, המצה של... כתוב בספרים, אני לא יודע, לא זוכר איפה, כתוב על אחד האדמו"רים, ככה מסופר, אני לא זה, שהוא אכל את המצה הזאת עם הכוונות האלה, שכמו הראש, זה זכר לקורבן פסח, ונטף לו על הזקן שומן. שזה כאילו ממש היה חי, אבל טוב, זה סיפור. בכל מקרה, זה לפני הכל. להבין את הסוגיה הזאת של עצם החיוב לאכול מצת אפיקומן. מחלוקת, תזכרו, רש"י ורשב"א מול הראש, יש בזה נפקמינות לכולה לפי הראש, ויש נפקמינות לחומר לפי הראש. בכל מקרה, תזכרו שהראש אמר שזאת הסיבה שאין מפטירים אחר הפסח אפיקומן. שבגלל שזה זכר לקורבן פסח, וקורבן פסח לא אוכלים אחריו, אז גם המצה הזאת לא אוכלים אחריה. עכשיו, כמו שאתם מבינים, אף אחד לא מסכים דעת הראש הזאת, כאשר ראיתם כל מיני סיבות. אז בואו נראה מה כתוב בדברי הראשונים על שיטות שונות, כשבסוף אנחנו נצטרך, לא היום, להסביר את עומק העניין
באמת שלמה לא מפטירים אחר הפסח אפיקומן, גם בימינו, בעקבות הסיבה העמוקה למה לא מפטירים אחר הפסח אפיקומן בזמן המקדש. וזה כשאנחנו נרצה גם להבין דין מיוחד שנאמר בקורבן פסח, של עצם לא תשברו בו. לחלק את הדברים, בסדר? היום אנחנו נעסוק במגמות ובסיבות ובנפקמינות, בלמה לא מפטירים אחר פסח אפיקומן, בין אם זה פסח שלנו, בין אם זה פסח של קורבן פסח, ומחר נתמקד בדין עצם לא תשברו בו, נצטרך לחבר את זה ולהגיע להבנה מעמיקה יותר, אני חושב, בכל הגדר הזה של פסח והמהלך של ליל הסדר עד הסיום, שהפסגה שלו זה קיום של עצם לא תשברו בו. בסדר? המהלך מובן? יופי, בואו נתקדם. אז אנחנו ביקשתי ממכם לראות את הטעמים, אז בואו נראה במהירות את דעת הרשב"ם. דעת הרשב"ם הוא מספר 2, כן? שמואל אב הרגיל לאכול בקינוח סעודה כמהין ופטריות, ורב רגיל לאכול אחר סעודתו גוזלות. ראשון אפיקומן הוציאו ואביאו מיני מתיקה. ואתה שמואל מימר, זה לא מבעיה שלא יעקב מחבורתו לחבורה אחרת, אלא אפילו בחבורתו אסור לאכול כלום אחר הפסח, שלא יאבד ממנו טעם הפסח. ולפי שדינו לאכל בסוף על הסבה, וכן כל הקורבנות יכתיב למושכה לגדולה כדרך שמלכים אוכלים. אז בדעת הרשב"ם יש מקום להסתפק כפול. כי אם תשימו לב, הרשב"ם בעצם אומר שני טעמים. הוא אומר אחד, לא, שלא יאבד ממנו טעם פסח, זאת אומרת שאסור לאכול כלום אחר קורבן פסח, כדי שאדם ילך לישון שטעם קורבן הפסח בפיו, ולא יהיה משהו שיעביר את הטעם. אבל הוא עוד מוסיף ואומר, שדינו לאכל בסוף על הסבה. אז קודם כל, למה שלא יאבד טעם הפסח? מה העניין? מה אכפת לי? אדם אכל. המצווה היא לאכול. איפה מצאנו שיש מצווה שיהיה טעם? ואיפה מצאנו שיש מצווה שהטעם יישאר? אדם אכל קורבן פסח, נגמר. מה פתאום אחרי קורבן פסח צריך לא לאכול כלום שישאר טעם הקורבן? שתלך לישון עם הטעם של על האש. מה הספרה בזה? מה? לא, הוא אומר שכל הקורבנות זה לאכול הסבה, לא על טעם הקורבן. שצריך לאכול על הסובה. אז קודם כל, החזון איש מאיר, בחידושים שלו על פסחים, בהערה קצרה כזאת, הוא ככה כותב, אני נמצא את זה. הוא אומר בקיצור, שהסיבה שישאר טעם הפסח בפה, משום כבוד המצווה. ככה הוא כותב, בקיצור כזאת. יש איזה כבוד למצווה, שאתה אוכל, אתה לא רוצה שהטעם ייגמר. אבל במחילה, זה נשמע מוזר מאוד. כבוד המצווה. מה כבוד המצווה? אכלתי את הקורבן פסח, מה? גם, אתה יודע, אתה אוכל קורבן פסח כזית. כמה זה כזית? כמה זה בבשר? אם זה בנפח, כמה זה יוצא? ביס של פולקה, מה כבר יש בזה? אתה רוצה שישאר טעם, תאכל סטייק, תאכל רבע פרה. לא, כזית, ואני לא אוכל ולא אסתה כלום אחר כך, כי כדי שישאר הטעם. אז אם יש לך שישאר הטעם, תתן מנה הגונה. משהו, אתם מבינים, זה קצת... או שהסבר נוסף, שדינו לאכל בסוף, תכף נסביר את זה. אז באמת לא רק אני מקשה את זה, מי שהגיע למקום מספר 5, תסתכלו בספר, כתוב שם, הראב"ד כתב ספר שנקרא כתוב שם, זה השגות. אז הוא כותב ככה, מקום מספר 5, כתוב שם, אילכך אסרו להפטיר אפיקומן, זאת אומרת אסרו לאכול אחר הפסח אפיקומן, שלא לפקח טעם הפסח, כן? הלשון של הרשב"ם, שלא יעבר טעם הפסח. אמר אברהם, באמת וברור זה הטעם, בלא טעם ולא ריח. לא לאכול כדי שיבטל הטעם, אין לזה שום טעם. כי זה באמת מוזר, הרי בסוף זה דין אכילה. בשום מקרה, בענייני אכילה, לא מצאנו שנאמר, תשאיר את הטעם בפה. יותר מזה, עד מתי? עד מתי להשאיר את הטעם בפה? מה, אז גם צריך שיניים? מישהו מכיר הלכה כזאת? עכשיו צריך שיניים בערב פסח? מה?
כן, אז זה דיון, יש דיון על ה... על ה... שזה אולי לא מעביר את הטעם, אבל כאילו, אין לזה מובן, אני לא יכול להגיד אין לזה טעם, כן, אני, מה אני אגיד על הרשב"ם, אבל הרעבד כותב אין לזה טעם ואין לזה ריח. אבל למה זה לא פשוט שיש לזה טעם וריח? איזה טעם וריח יש לזה? אבל למה, אבל יש מצוות אכילה. לא רק על הקורבן פסח, לא רק זכר לקורבן פסח, גם בקורבן פסח, לא לאכול אחריו, כי נשאר טעם הקורבן בפה. איפה מצאנו דבר כזה צריך להיות? אני אז מה אם זה נקודת ההתחלה? בגלל זה אני צריך שישאר לי הטעם בפה? כן. למה? איפה זה כתוב? אז אתה מאמין בזה? אתה מאמין בזה? אתה עושה את הרבה תודעה, אז אני אגיד לך, בוא, אתה... לא, אני אומר, אתה תעמיד את זה על הרגל, אז תעמוד על הרגל אחת. כאילו, הרבה שאלות איך זה יצרב בתודעה. בוא נגיד ככה. צריך להסביר יותר טוב, כיוון שזה, בכל מערכת ההלכה של דיני האכילה, לא מצאנו דבר כזה בשום מקום. לא מצאנו דבר כזה. זה חידוש עצום. ולכן באמת, הרעבד מתנגד, ולא רק הרעבד. כן. אבל אני לא בטוח, כי זה צריך להיות דין בפסח, לא דין בחוש הטעם, כי אחרת היה, בכל הלכות האכילה היה איזה דין כזה. אם זה כבוד מצווה, מה? פחות כבוד מצווה לאכול כזית בסוכה. לא, לא, לא... כי טעם זה בבעלותות הטעם, לא בפה. אבל בסדר, אם זה בסדר בעיניכם, אז אפשר כאילו לעצור פה. מבחינתי, לי זה לא הספיק. הראיה שיש 15, ואף למעלה כך טעמים אחרים. זאת אומרת, כל מי שכתב משהו אחר לא קיבל את דעת הרשב"ם. אני לא הייתי יוצא עכשיו בהגנה כל כך תקיפה. בואו נתקדם. אמנם הרמב"ם, כמו שאתם אומרים במקום מספר 4, כן כותב ככה. המהר"ל גם אומר ככה. אבל עדיין... הרעבד אומר שאין איזה טעם ואין איזה ריח. המשמרות כהונה באמת מתלבט האם זה שני טעמים ברשב"ם או טעם אחד. אבל בואו נתקדם, בעל המאור, בואו נראה עוד כמה טעמים. יש לשאול, מה לנו אם התפקח טעמו לאחר אכילתו? בסדר, בעל המאור שואל, מה אכפת לנו? מה העניין שישאר טעם? ונראה לי טעם דבר זה, כטעם שאמרו בשתיית יין שבין כוס שלישית לרביעית, שלא יפסיד קריאת תלמיד. כידוע, בין שלישית לרביעית אסור לשתות עוד כוס. בין ראשונה, בין שנייה לשלישית, מותר בסעודה, תשתה כמה שאתה רוצה, בזנאי שבעזרת השם אתה גם תמשיך את הסעודה, לא תתבלבל בין פורים לפסח. אבל בעיקרון, בין שלישית לרביעית לא שותים, כתוב, אסור להפסיק. אז הוא אומר, מה הסיבה? שלא יפסיד קריאת ההלל, ישתה עוד אחת ועוד אחת, והוא יתבלבל, הוא לא יזכור איפה הוא נמצא, והוא יפסיד קריאת ההלל. לפי שיהיו כל ישראל בזמן שבית המקדש קיים, אוכלים לפנים מן החומה, והיה המקום צר להם, כמו שאמרו, בסתא פסחא ועל הפה כבאיגרא. ופירשו הדח להערה ואמרי אתם נראה לנו מזה, כי בדוח רק המקום היו צריכים לסוס במקומן לאחר אכילתן מיד, ועולים ראש הכותל לומר את ההלל. לפי רכש ולא לחיים שלא ישכחו לומר את ההלל, כך אסור להפטיר אפיקומן, שלא לפי כך תם הפסח והניגו דבר, הפלחה החורבן הבית, מצווה זכר למקדש, אלא פטיר ורפצה אפיקומן. אז זה ככה עושה בעל המור, ככה זה עם האצבע. אומר ככה, בעיקרון, באמת לא אכפת לי. אדם יאכל פסח, קורבן פסח, ואחר כך יאכל קינוח, אין בעיה. אבל אחרי שהוא אוכל קורבן פסח, הוא יוצא מתחום המקדש, כי די, אין מקום שם. אין שם מקום. אז הוא אומר, אני אמשיך בגג, אני אמשיך במקום אחר. מה אני אמשיך? את ההלל, את המשך הערב. עכשיו, הוא אומר, אתה תלך, אתה תדבר עם ההוא, תפגוש את ההוא, חוק הדתיים השלובים, תדבר עם ההוא, תעצור עם ההוא. בסוף תשכח לאיפה אתה ואתה ומה אתה רצית ואיפה היית, ולא תגיד תהלל. אז איך אני אפתור לך את הבעיה הזאת? אני אומר לך, תאכל את הקורבן פסח, ואל תאכל שום דבר חוץ מזה. עכשיו אתה יוצא מהבית מקדש, יוצא מאזור המקדש, ואתה יודע, נתקע לך איזה חתיכת בשר בשיניים, אתה ככה, השומניות, אתה עוד מצקצק בלשון, ואתה זוכר שאתה סביב עניין פסח. אז זוכר שאתה עשית עניין פסח, אז אתה תזכר, שאתה לא אמר תהלל, תגיד הלל. בסדר, זה ההסבר
של בעל המאור. נו, מה אתם אומרים על ההסבר הזה? מה? יש היגיון. נו, מישהו רואה, מה? הסבר יפה. שריכם אתם. לא, מה, באמת, מה? אתם באמת, אתם... אני מרגיש, היא נחת בתשובה הזאת. אגיד לכם את האמת, אני לא יודע. אני מרגיש שהיא נחת. יש הרבה דברים כאלה. תעמיד שומר, אז תביא פתק. ריבונו של עולם, אני חושב שאתם לא מבינים את העניין. אתה גמרת לאכול, אתה מאוד רוצה עכשיו להוריד את האכילה עם איזה כוס קולה צוננת. אתה רוצה גלידה, פרווה כמובן, אתה רוצה משהו? לא, אל תאכל. למה? שהטעם של השומן, ואני אומר פעם, עוד פעם, בסוף זה כזית, זה כלום. אני לא בטוח שזה יותר טוב מדעת הרשב"א. לא, זה, יש איזו חוויה כזאת שהוא מחפש סיבה. זאת אומרת, הסיבה היא שהיה צפוף, צפוף ממילא הם יצאו להגיד תהלל, יצאו להגיד תהלל, אז אנחנו, עכשיו תבינו רבותיי, זה תקנה, זה דין דאורייתא, לא, זה לא דין דאורייתא, זה דין דרבנן, שנמשך והולך עד ימינו, זה מה שהוא אומר בסוף. ובגלל שפחדו שלא נגיד הלל בזמן המקדש, גם היום אני לא יכול לשתות. זה, אני לא יודע אם אתם זוכרים. אתה רוצה לקרוא שיר השירים, אתה רוצה להמשיך לספר ביציאת מצרים. מאוד בא לך לשתות עכשיו כוס קפה שחור, או כוס תה. אז אתה מסתבך. אז הרב עובדיה אומר מותר. אבל, לא, אבל זה צריך להתפלפל בשביל להגיד שזה מותר. למה לא? פנק. היום זה לא בעיה, נכון? היום אנשים לא יוצאים מפתח הבית. עדיין, לעניות דעתי, חסר פה משהו שהוא במעבר. ויוצא לפי זה, גם פשטות לפי בעל המאור, גם היום. גמרת להגיד תהלל. גם אתה להגיד תהלל, מותר לשתות או לאכול? לפי בעל המאור, כן. מישהו עושה זה בבית? אף אחד לא עושה. אני כל שנה, וזה, מישהו בא ככה, אחת, שתיים בלילה וסביבים, הוא אומר, אפשר לשתות מים, אני צמא. המצות מייבשות. אני רוצה לשאול, אבל אני רוצה לשתות מים לפני, מותר? אז מותר לשתות מים. כי זה לא מבטל את טעם המצה, נו באמת. קודם כל זה מבטל את טעם המצה. פרקטית זה מבטל את טעם המצה. אני אגיד לכם יותר מזה. אין מה לבטל, אין טעם למצה. אז תחשבו, סתם, אתם כאילו קצת דתיים מדי בקטע הזה. תעיזו לשאול שאלה. מישהו מכם לא שותה ואומר, כן, כי זה זכר לקורבן פסח, שאני אמור להרגיש עכשיו את טעם הקורבן. נו, באמת, רוצה לשתות מים. למה צריך שיתירו לשתות מים? ואף אחד מאיתנו לא נוהג כפי בעל המאור. זאת אומרת, הטעם של בעל המאור לא יתקבל גם בעם ישראל, כי אחרי הליל אנחנו עדיין לא שותים ולא אוכלים. ותראו, הרמב"ן למלחמות השם, הוא באמת אומר את זה מפורש נגד בעל המאור. וכך אמרו ראשונים שלא קודם קריאת הליל בלבד אסרו, אלא כל הלילה. זאת אומרת, לפי מלחמות השם, לא, באמת, לא אוכלים ולא שותים כל הלילה. למה? כי הסיבה שלא יאכל. מה הוא אומר? כדי שלא יאכל פסח בקרס ריקנית ולדוחק חבורות. הטעם הזה הוא קשור לטעם אחר שנגיע לה בהמשך, אבל בואו נראה את מקום מספר 9 בדברי הראב"ד. כתוב שם, וכמה נקדע, נדן דלית לו ארבע כסות וכי נמצא לשתות כסות. אמר אברהם, זה לא ידע על מה הוא גבור. ודאי ישמח אם נגזם דברי רבי טרפון, שאמר חמישי אומר, אבל אם גדול, אני מדלג קצת. ויש טעם בדבר, באמצע הזה, ויש טעם בדבר, בזמן שהפסח ידעו שלמשכו אחר השתייה, והניחו אכילת הפסח לנותר. עכשיו, שאין הפסח נמי, כדי שיהיה קר לדעת כסות שכנגועי. כל מה שאדם שותה צוסלון, בו יקר לחירות לפי שצור אכילה.
אומר הרעבד, טעם אחר. למה אין מפטירים אחר הפסח אפיק? כלומר, זה טעם שיחזור על עצמו כמה פעמים. תראו, אם אדם... לא נאסור עליו לאכול אחרי האפיקומן, מה שיכול לקרות זה דבר כזה. הוא יאכל את הפסח, והוא עדיין יהיה רעב. ואז הוא יאכל את זה דרך רעבון ותאווה, וזה בעיה, תכף נראה את התוספות. ולכן אני אומר לו ככה, אתה אל תאכל, אתה אחרי קורבן פסח אתה לא יכול לאכול. וקורבן פסח הוא אמרנו כזית, אז אדם עושה חשבון, אני רוצה להיות צבע. אז אני אוכל הרבה לפני הקורבן. ואז אני בטוח יהיה צבע. ככה משיגים את זה שאוכלים קורבן פסח על הסובע. כי אני מאיים עליך שברגע שאכלת קורבן פסח, אתה כבר לא יכול לאכול יותר. אז מה אתה תעשה? אתה תאכל הרבה לפני קורבן פסח. למה? אומר הרעבד, כי אם אני לא יאיים עליך, אתה עלול... להביא את קורבן פסח לדין נותר. למה? כי אתה לא יכול לאכול אחר כך. אז אתה תאכל את כל מה שיתנו לך. לא תשאיר כלום מהבשר של פסח, כי אחר כך אין מה לאכול. טוב, כל אחד מבין את הבעייתיות בדבר הזה, אבל בואו נתקדם. מקור מספר 10 בקולבו, תלמיד אחד מרש"י פירש כדי שיהיה טעם מצה בפיו, מפני שחייבים אנו לספר ביציאת מצרים כל הלילה, על כן צריך שטעם מצה יהיה בפיו. א', אמרתי לכם, אני לא מכיר טעם מצה. אולי רק מי שמכין מצות כמו הרמב״ם, שגם שם בהם תבלינים, יש טעם מצה. איזה טעם יש לקמח ומים? איזה טעם יש מצה? אין. מלח. מה? לא. אסור מלח. בבשור, מה, אתה שם מלח על המצה? כן. לא, לא בקור. מה, כשאתה אוכל עם מלח? אתה שם מלח, ויש לזה טעם. אתה מלח על המצה? א', יש דעות שלא, אבל נגיד את זה סתם, יש טעם של מצה, יש טעם של מלח. מקסימום אכלת מלח. אין זה טעם של מצה. מה זה טעם של מצה? אומר, לפי הרמב״ם הוא יותר מובן שאפשר להוסיף תבלינים ועשבי טיבול, בסדר, אבל מי שאוכל, כל עם ישראל, רוב עם ישראל, שאוכל קמח ומים, אין לזה טעם. אין לזה טעם. וחוץ מזה, מה אומר פה הכל בו? כי אם אני צריך לספר ביציאת מצרים כל הלילה, אז צריך שישאר לי טעם מצה כל הלילה, מה זה קשור? איך זה נדבק אחד לשני? לא, זה גם נשמע שהאפיקומן צריך להיות בתחילת סיפור ההגדה. לא, זה כאילו, מצאתם בתחילת סיפור ההגדה, זה לחם שונים על הרבה, אבל בגלל שאתה צריך להמשיך בסיפור. גם זה, אתם מבינים שזה קצת מוזר. לא מובן. אומר הר"ן, הסבר אחר. לפיכך נראה לי דרב ושמואל ורבי יהודה כולו אוכל טעם מצה יחד. חיישין השמא יבוא לאכול הפסח בשתי מקומות. משום מה חייסר רב שלא יקום מחבורה לרחבה כמו שפירש. ושמואל חי ישתפי ואמר שאפילו באותה חבורה אסור לאכול אחר הפסח מני בשר. לשמא לזכור שאכל הפסח את טעמא דביסרא בתרא מפקח לטעמא דביסרא קמא. וישוב עוד לאכול פסח ושמא אכלו במקום אחר. טוב, זה... אתם מרגישים, כן, מה אומר? אסור לאכול פסח מחבורה לחבורה. רק הפסח אינו נאכל אלא למנויו, נכון? אז אתה... יש חשש שאחרי שגמרת לאכול אצלך בבית, תעשה סיבוב בחבר'ה, תצא החוצה, ומישהו יגיד לך, אחי, בוא לפה, ובדיוק הם ישבו על הקורבן פסח, דבר שהוא מופקע ממילא, כי לקורבן פסח יש זמן אכילה, נכון? עד חצות, לפי רבי אליעזר בן עזריה בכל אופן, כן? אז מתי שאתה אכלת, גם הוא אכל. אז איך תהיה הציור הזה, אני לא מבין. אבל אומר הר"ן, אתה אומרים לך, לא לאכול שום דבר אחרי פסח, קורבן פסח, לא רק לא לאכול... זה לא רק שום דבר, אלא אל תאכל בשר אחרי קורבן פסח, שטעם הפסח יישאר לך בפה, שכשתלך לטייל, ויזמינו אותך למקום אחר, ומישהו ירצה לכבד אותך בקורבן פסח, אתה תגיד לו, תזכר שאכלת קורבן פסח בבית, ולא תשכח, ולא תבוא לאכול מקורבן אחר. תגידו לי, זה נשמע לכם. מה? לא, אסור לאכול כדי שהטעם יישאר, כדי שתזכור, בגלל הטעם תזכור, כן?
טעם דביסרא בתר מפקח לטעם דביסרא קמא, הטעם של האוכל שאכלת עכשיו, ואז אתה לא תזכור שאכלת קרוב הפסח ותבוא לאכול מקום אחר. אתם מבינים כמה אולי צריך להיות פה? שאתה גמרת לאכול קרוב הפסח לפניו, ויצאת מהבית, ופגשת מישהו, והוא בדיוק אוכל קרוב הפסח, והוא יזמין אותך. למה שיזמין אותך? פסח אינו נחל למנויו, גם הוא יודע את ההלכה הזאת. לפני פסח, בזמן בית המקדש, ויש מודעות דרושים. צריכים פה מישהו למנות על הקורבן, צריך פה מישהו, אוספים מראש, קובעים. מה הסיכוי? עכשיו, ואיך אתה מונע את זה? אתה תאכל, תזכר שאכלת, והוא יזמין אותך. מה הסיכוי? ברור שהר"ן לא מקבל את הדעות האחרות. הוא צריך למצוא דעה. ואז מנסים לתלות את הכל בזה שאתה אסור לך לשכוח שאכלת קורבן פסח כדי שלא תאכל מקום אחר קורבן פסח. זה לא מסתבר בשום צורה ומחילה, כן? מישהו זה מובן לו? מישהו יכול להסביר פה משהו? טעם בדבר? אני לא מצליח. אבל אתה לא יכול, אסור לך. מנויב לפני, אסור. אין. פסח לא נאכל מנויב מלפני, זה אחד השאלות ששואלים. בהלך מעניין, כל דכפין היטב ויכול, איך אתה מזמין אותו לאכול? הרי אין דבר כזה, אסור, לא נמנים על הפסח, רק לפני פסח. אין סיכוי שיזמין אותך. הוא לא יזמין אותך. אלא אם כן הוא לא יודע את ההלכה, זה מוזר. התוספות מביאים שני טעמים. מפתירים לך פסח, אם תשאל אחר הפסח, מה איתם, מה אין מפתירים? ענף ישתם, מיתפי מצא. יש לומר, נפלת בירושלים, משום אחי נאכל הסובה שלו, יבוא לידי שבירת עצם. וכתיב ועצם לא תשברו בו. תוספות מפגיש לנו ראשונה עם הקשר שבין המצה וקורבן פסח לבין עצם לא תשברו בו. והוא אומר גם כן, למה אני אומר לך שלא מפתירים אחר הפסח אפיקו מען? כי אם אתה תדע שאתה יכול לאכול גם אחרי, אתה תבוא לאכול אכילת פסח ברעבון. אתה תהיה רעב, מה יקרה? תטרוף. אם אתה תטרוף ולא תיזהר, אתה עלול מה? לשבור עצם. אז איך אני פותר את זה, לא תאכל כמו איזה חיה דורסת? אני אומר לך, תקשיב, ברגע שאכלת את הכזית הזה, נגמר הארוחה מבחינתך. אז אתה מרביץ 10 מנות לפני. ואז איך אתה מגיע לקורבן פסח? מפוצץ כולך, אין לך חשק. ואז אתה לוקח ביס, אתה מדייק, אוי ואבוי אם ייתן לך 29 גרם. ואז ממילא אתה מטפל בעדינות בבשר, לא תשבור עצם, והכל מסתדר. הבנתם מה אומר הירושלמי? זה תוספות בשם הירושלמי, פרק דד על חווה בירושלמי, כמובן עם פסחים, תסתכלו שם. נפלא מאוד, אבל קצת מוציא אותנו אנשים מאוד מאוד, הייתי אומר, וולגרים. מחר נראה, על עצם לא תשברו בו, כמה מפרשים באמת שמסבירים, שזה לא צורה לאכול ככה. ומסבירים בדיוק הפוך. נדבר על זה מחר, אבל בגדול, זה אומר הירושלמי. אז, נו, בסדר, אז הבנתי את הטעם בזמן קורבן פסח. למה היום לא מפטירים אחר פסח אפיקו מן? מה? לא רואה שיותר חזק. אני רק אומר, איך זה יותר חזק? כי זה, אני אסביר לך, כי זה מסביר במפורש משהו שהוא דין בקורבן. כל התירוצים האחרים היו דברים שקשורים לאחרי האכילה. להעליל, לחבורות האחרות, וכל מיני דברים שקשורים אחרי, שאתה לא תשכח ושיהיה לך טעם בפה. פה, בניגוד לכל הטעמים, זה טעם בקורבן עצמו. כלומר, כדי שלא תיפול לבור של עצם לא תשברו בו, בפועל, כשאתה אוכל את הקורבן, אז אני מאיים עליך שתאכל לפני. עכשיו, זה הרבה יותר הגיוני, גם לוגית. תחשוב שבנם לא אכל כל היום כולו. הלך, הביא את הכבש מלא יודע מאיפה, עמד בתור בבית המקדש, טרח ועמל, רעב. עכשיו, הוא לא רק רעב, יש מלא ריח. כל ירושלים על האש. ועופים פיתות, מצות. אז טוב, זה כבר... עכשיו, בן אדם רעב.
יש סיכוי, שבא פעם, זה לא עצמות, כן, שמישהו ישבור עכשיו את עצם הירך. גם אתה, גם אם תהיה מאוד רעב, אתה לא תצליח לשבור. אבל יש, יש מלא עצמות. עצם לא תשברו בו, זה על כל עצם. גם קטנים. מה? למה? איזה בעצם הסעודה? זה אין לי בעיה. אין בעיה של עצם. עצם לא תשברו בו, זה רק דין בקורבן פסח. לא, זה אחרי, בכזית. לפני כן תאכל כמה שאתה רוצה. לא, כן. עצם לא תשברו, זה רק קורבן פסח. מה אתה אוכל לפני עשר קורבן חגיגה? נכון. לא אלף איש, לא יודע כמה, אבל זה חוברות גדולות, כן. חוברות גדולות. לא אוכלים, הסעודה היא לא על קורבן פסח, קורבן פסח זה הקינוח. הסעודה היא על קורבן חגיגה. שלמים, כל מה שהם מביאים, אנשים מביאים כל מה שהם התחייבו לאכול, להביא לבית המקדש, שלושה רגלים. אז הוא מביא, הוא התחייב שלמים, הוא התחייב תודה, לא יודע, תודה אי אפשר, אבל הוא התחייב שלמים, הוא התחייב חגיגה. ואז הוא אוכל סעודה, סלטים בהתחלה, דגים, מרק, בשר חגיגה, לא משנה מה. בסוף, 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 במקום הגלידה, זה כזית, קורבן פסח. אומר הירושלמי, אם אתה לא תאכל לפני, אתה תהיה רעב, ואתה תתנהג בגסות. אז אני אומר לך, עכשיו תאכל. זאת אומרת, ההבדל בין מה שאמרנו עד עכשיו, זה שזה לא טיפל בקורבן, זה טיפל בדברים אחרי. פה זה בקורבן עצמו. אז זה דעה אחת, דעת הירושלמי, אנחנו נחזור אליה מחר באריכות. גם אותה צריך לדייק ולהסביר עוד יותר. כן, אבל פה זה ממש נוגע לליבת הדאורייתא של הקורבן. והסבר השני, כדי שישאר טעם המצה. כן, זה תראו בסוף. לסבר זה בעניין שיהיה טעם המצה ופסח לפיו, לא כמו טעם הירושלמי. טוב, אני רק רוצה לעבור איתכם על אבני נזר, את דרשות החסידות אנחנו לא נדבר, לא נראה עכשיו, תראו בעצמכם, זה דברים נפלאים להגיד בפסח, אבל רק את אבני נזר, כי אבני נזר הזה הוא מאוד חשוב מכמה סיבות. אבני נזר מסביר ואומר ככה, זמן אכילת קורבן פסח, מחלוקת רבי עקיבא ורבי אליעזר בן עזריה, בדף קכ עמוד ב', האם זה עד חצות או כל הלילה, אנחנו נוקטים הלכה למעשה מה? משתדלים שזה יהיה עד חצות. אבל אם זה לא יוצא לא נורא, ויש פה דין של תנאי באבני נזר, שנוהגים לעשות אותו, אבל בכל מקרה הוא שואל למה זה עד חצות, כי אז זה נימד מיציאת מצרים. חצות הלילה אני יוצא בתוך מצרים, מכת בכורות. שואל אבני נזר, בחצות באותו רגע ממש, היה מכת בכורות. מישהו יכול לאכול קורבן פסח, או מצא בדיוק בנקודת חצות, זה זמן של שיעור אכילה, צריך לאכול, פרק זמן, זה הרבה יותר מנקודת חצות. אז הוא אומר שלכן צריך שתישאר טעם המצא או טעם הקורבן בפיו, כלומר, אתה אוכל, והזמן של חצות זה הזמן שהטעם נשאר בפה. ולכן צריך שישאר טעם, ולכן לא אוכלים אחרי. שבזמן חצות יישאר טעם. ולכן הוא אומר לדעתו, שבאמת אחרי חצות, אכלת קורבן, אכלת מצת אפיקומן, חיכית עבר חצות לילה, אתה יכול לאכול. למה? כי כל הדבר זה לא שישאר עד הבוקר טעם, אלא רק בזמן חצות שיהיה טעם. הבנתם? זה חידוש הלכתי מופלג, אבל הוא כך מסביר שזה הסיבה שצריך טעם. טוב. ואז הוא אומר שאפשר לעשות תנאי, אדם מגיע לחצות, זה קורה בהרבה בתים, שאו שמתחילים מאוחר או שמאריכים בסעודה או בהגדה של פסח, מגיעים לכל חצות, פתאום לא אכלו אפיקומן. אז הוא אומר, קח כזית מצה, ותעשה תנאי. תגיד, אם הלכה כמו רבי אליעזר בן עזריה, אז עכשיו אני אוכל אפיקומן. אבל אם זה לא כמו רבי אליעזר בן עזריה, אז אני סתם אכלתי כזית מצה, ואני יכול להמשיך לאכול. ואז, כשאתה מסיים, אתה מגיע לצפון שלך, תאכל עוד כזית, תגיד, אם הלכה היא כמו, זה כבר עברתי את חצות, אז אין בעיה. אז אם הלכה היא כמו רבי אליעזר בן עזריה, אז סתם אכלתי מצה, ואין בעיה, כי לפי דעתו כבר עבר
חצות, אז אין בעיה. ואם, כמו רבי עקיבא, אז זה אפיקומן. אז יוצא שגם אכלת כזית, שתי כזיתות, אבל בסדר. על אוכל למעשה, אנחנו זה. עכשיו, יש פה כמה וורטים חשובים מגדולי ישראל בחסידות. אני אדלג עליהם ברשותכם, אתם תראו את זה לבד. מקור בספר 17, אני כן רוצה שתכירו את בית הבחירה, לא של המאירי, אלא של רבי אברהם חמוי. טעם דאסור לטעום אחר אפיקומן, כי מדרך העבדים, אף על פי שאכלו סעודתם כדי סיפוקם, היא ממצאת, ממצא ידם, אחר כך סמוך ומיד לעומדם מהלחם לאכול, ואכלו. כן ידם משגת מלמלות די לסיפוקם בישיבה אחת, ואין להם פה לשאול עוד, כמו בן אישים, בחורי ישיבה. הוא גמר לאכול, יגישו לו אחר כך כל מיני בונזו בהתוועדות, הוא יאכל, למה? כי הוא אוכל, הוא התפוצץ, הוא אמר לפני שנייה, אין מקום להכניס כלום. הגישו לו, הוא יאכל. אומר בית הבחירה, שזה דרך העבדים. כי, הוא לא אומר שאתם עבדים, פשוט מה הפסיכולוגיה אצל בחורים שנמצאים בפנימיה? שהאוכל לא בשליטתם. אז הוא כל הזמן מורעב, הוא לא יודע אם עוד מעט תיקחו לו את הצלחת. כאילו פה זה רוסיה, ועוד שנייה יגמרו פה, המים בברזים ייסגרו, הקיוסק ייסגר, לא יהיה, הוא יהיה ברעב. זה פועל עלינו בנפש, שאנחנו כאילו אומרים, אני שבע לגמרי, מגישים לך עוד פתאום אתה אוכל. ולכן הוא אומר, וזה הסבר נפלא מאוד על דרך המוסר, סתם, אני אומר, יש עוד עשרות הסברים. אבל בחרתי קודם כל מה שלמדנו בעיון בראשונים, אבל פה זה, אבל בני חורין, בהיות נפשם מלאה כל טוב, הנפש מלאה כל טוב, כן? הם בני חורין, הם לא יאכלו ככל אהבת נפשם, ואין להם מונע, לא יאכלו אחר כך בנקה לטעום שאר דברים אחרי סובם. ואפיקומן הוא זכר לקומן פסח. ועיקר, קומן פסח הוא לא רואה אותם כי עצמו מבטאת לחירות. אתה רוצה לצאת מעבדות לחירות? תתנהג כמו בן חורין. גמרת לאכול, גמרנו. עכשיו פה זה קצת שונה, כי אתה לא רק שום מגישים לך, אתה נמנע מלאכול. אבל אני אומר, זה בשביל להראות שאתה החלטת לסיים את הסעודה, תסיים את הסעודה. לא משנה מה הגישו לך עכשיו. לך לישון, בלי לחץ. וזה מאוד מאוד, אני מסיים בזה בסדר, כי אתם, יש לכם סעודה תכף. אבל שישאר טעם מצה, אז אולי אחרי זה... אנחנו מתחילים את ליל הסדר באמת ביחד, בדרכו של אני בפרוסה. דיברנו על זה קצת. אנחנו חוצים, למה? כי אני דואג גם למחר, עכשיו יש לו אוכל, לא יודע מה יהיה מחר, אז הוא דוחת. אבל כשאנחנו מסיימים את ליל הסדר, אנחנו כבר בני חורין. מה בני חורין עושים? מוציאים את הצפון ואוכלים עכשיו. מה קרה? לפני שנייה, כן, לפני שנייה, אחרי כמה שעות, אמרת אני אשמור למחר. מה קרה עכשיו? למה אתה אוכל עכשיו? כי עכשיו אני בן חורין. אני הולך לישון בידיעה שאני בן חורין, ואם אני בן חורין, אין לי בעיה לאכול כל מה שיש לי היום. אין לי בעיה לאכול כל מה שיש לי היום. כי, כן, כידוע, נדבר על זה מחר, אפיקומן, זה מלשון מן. הבחינה של המן הייתה מה? שאני אוכל היום, מחר יהיה. כשמתחיל את הפסח, אני עבד, מתחיל את ליל הסדר, אני... לחם עוני, אז אני צריך לחצות. אבל כשאני כבר משתחרר מעבדות לחירות, אני כבר אומר, תביאו את הכל, וזהו, אני הולך לישון כביכול, הבטן מלאה, מקרה ריק. ואני יודע שמחר הבוקר יהיה עוד. איך אני יודע? כי היום היה לי עוד. איך אני יוצא עם מצרים? אמרנו, זה שצריך להגיד פסח מצא, ככה אני יוצא מעבדות לחירות. טוב, אבל זה רק היה באמת, אומנם אולי יערוך לכם, אבל זה רק ההקדמה למבוא. של להבין באמת את עומק הסיבה. אני אומר לכם, שאחרי שחשבתי על זה כבר שבועיים, אני באמת מרגיש שעם כל ההסברים הללו, ההסבר שמחר אני אנסה להעביר לכם אותו, בסייעתא דשמיא, אני מקווה שאני אצליח, אני מרגיש שהוא באמת לאמיתתו. שהוא כל כך מסביר גם סוגיות עלומות ועמומות בתוך הגמרא בפסחים, וגם מיישב את כל הקושיות, וגם באמת מחבר בין קורבן פסח של אז למצה של היום, באופן שבונה את כל אל הסדר באמת בצורה נפלאה, שבסופו באמת השיא שלו, זה נפטירים אחר הפסח אפיקומן. זו התשובה לחכם. השיא שלו זה הלא לאכול אחרי קורבן פסח,
ואז, אבל רק צריך להבין למה. אבל זה בעזרת השם מחר, בינתיים, תעבור לכולם.